אנחנו פה נרד עכשיו למרתף, תוכלו לראות את כל המערכת של מה שקורה בדרך כלל בבתים. תיזהרי בירידה, אולי אפילו תעצרי רגע או ש... בסדר. זה מרתף שמגודר מרתף לא גמור, זה לא מרתף למגורים, אפשר להפוך אותו למגורים. אבל זאת כל היחידה שבעצם יושבת בפנים. היחידה הזאת אחראית על פיזור. אם תראו את התעלות, אלה תעלות ישנות. אוקיי, זה הדאקבורק, מה שמוגדר בארצות הברית. היא אחראית להזרים את כל האוויר לתוך הבית, שהוא נמצא, אני אראה לכם עוד מעט למעלה. והיא בעצם זאת היחידה שמחממת את האוויר, ואז היא זורקת אותו לתוך הבית. אוקיי, היחידה בחוץ מקררת, היחידה הזאת בפנים מחממת את האוויר. מעבר לזה, אפשר לראות פה, לא יודע אם את מצליחה לראות, לצלם ככה בעדינות. כשהיחידה הזאת זורקת אוויר קר, אז יש נושא של עדי מים שמצטברים בתוך המיכל הזה. אם המיכל הזה מתמלא יותר מדי, מה שהוא לא אמור בדרך כלל, אז יש פה יחידה קטנה גם שיש לה מנגנון אוטומטי שבעצם שואף את המים וזורק את המים החוצה. יש צינור מפה שיוצא מחוץ לבית. בנוסף, עוד משהו קטן, זה הדוד שמש. כמו שלנו יש דוד שמש, אבל זה דוד לא שמש, זה דוד חימום. והוא בעצם דולק 24/7, חשמל פה מאוד מאוד זול, אז אין בעיה מהבחינה הזאת. ואז בעצם אפשר לגעת, אתם לא תאכלו, אבל לגעת, יש פה מים חמים ויש את המים הקרים שנכנסים לתוך הדוד. אז תעצרי ורק בואו נראה לכם למעלה.